היה איזה יהודי אחד שהתחיל לבוא לשיעור תורה קבוע. פעם בשבוע מגיע, אף אחד לא יכול להזיז אותו. שבוע אחד הוא לא הגיע. הרב שאל את החבר'ה מה קרה, שמעתם עליו משהו, אולי הוא לא מרגיש טוב, אמרו לו לא יודעים. הרב אמר, אם הוא לא מרגיש טוב, בוא נעשה ביקור חולים. הגיע אליו הביתה, דפק בדלת. אמר לו, דודי, מה קורה? אמר לו, רבנו, מה אתה עושה כאן? אמר לו, באתי לראות אם אתה חולה, לא מרגיש. אמר לו, חס ושלום, טפו טפו טפו, הכל בסדר. קרה משהו למישהו במשפחה, חס ושלום, רבנו, טפו טפו, בעין הרע, חמסה עלק. הכל טוב, השתבח שם הולד. אמר לו, אז למה לא באת? אמר לו, לא נעים לי, רבנו. אמר לו, דבר, תרגיש פתוח. אמר לו, יש מונדיאל. אמר לו, מונמי? הלאה, מונדיאל, מונדיאל. מה זה מונדיאל? רבנו, אתה לא יודע, בוא שב, בוא כנס, שב כוס קפה קטן, פנק אותך. אמר לו, מונדיאל, זה באים, קבוצות מכל העולם, ברזיל, ארגנטינה, צרפת, הקבוצות הכי טובות בעולם. אמר לו, ישראל? אמר לו, ישראל, מנסים. מנסים בעזרת השם, יום אחד אולי גם יגיעו. אמר לו, מגיעים כל הקבוצות ומשחקים כדורגל. אמר לו, מה זה כדורגל? אמר לו, די, נו. רבנו לא יודע מה זה כדורגל? אמר לו, לא יודע, מה אתה צוחק? לא יודע מה זה כדורגל. אתה יכול להסביר לי מה זה כדורגל? אמר לו, כן, אני אסביר לך. אמר לו, כדורגל, יש 11 שחקנים בקבוצה אחת, 11 שחקנים בקבוצה אחרת, ולוקחים את הכדור. מי שמכניס לשער של השני יותר כדורים, הוא המנצח. אמר לו, מה הבעיה? בוא ניקח את הכדור. נכניס את הכדור, ננצח. אמר לו, לא ככה, רבנו, זה לא הולך ככה. יש בשער שוער. זה כמו שומר, 1-2 מטר לרוחב, אתה רק רואה אותו, אתה בורח. משהו ערייף, שומר על השער. אתה יודע איזה קשה לשים שם את גולים? אמר לו, לא הבנתי, בחורות שכזה, יש לו אישה? אמר לו, בטח, יש לו ילדים? ודאי. נו, אז הוא הולך הביתה? בטח שהוא הולך הביתה. אז מה הבעיה? איך שהוא הולך הביתה? תקח את הכדור, אני אכניס אותו מלא פעמים. אמר לו, רבנו, זה לא ככה, תהיה בריא, יש 90 דקות, מקסימום זמן פציעות עוד כמה דקות. בזמן הזה, כשאתה מכניס, זה חוכמה. כל החוכמה זה שאתה עושה כמה תרגילים, איזה דאבל פאס, יצאת מאופסייד, והצלחת להכניס גול, ואז כל הקהל מריע. אבל סתם ככה להכניס גולים שאין שום עניין, זה לא מועיל לאף אחד. אמר לו הרב, בשמור אוזניך מה שפיך מדבר. אתה הגעת כל שבוע לשיעור תורה, חזק וברוך. מצוין, דבר גדול. אבל תדע לך שכל החוכמה זה לנצח ולהגיע דווקא כשקשה. דווקא כשיש שוער בשער, דווקא כשיש בלמים, דווקא כשאתה מתקשה ואז אתה מצליח, יש לך עכשיו מונדיאל, יש לך ניסיון, עכשיו נראה אותך מגיע. אם אתה בשעה כזאת מצליח להגיע, פה אתה נמדד. כאן המלאכים יעשו לך גלים. כאן כולם יראו לך.